מכירים את זה שעוצר אתכם שוטר ויש קצת לחץ באוויר? אוי, לא! כולה בדיקה שגרתית. נערות, בבקשה. הנה, זה פה! היי, הנה החולצה. ותראי מה מצאתי. אופס. מקווה שאני לא מפריע לכם. לא, מה פתאום? אדוני השוטר, הכל כבר כאן, באפליקציה. ידעתי. יפה, אז הכל תקין. היי, הטלפון! חדש בהפניקס סמארט, אפליקציית שירות לביטוח רכב. כל המסמכים והשירותים שאתם צריכים במקום אחד. חפשו הפניקס סמארט בגוגל. הטלפון. תודה! הפניקס סמארט,